מה פירוש המילה שימש? היום כתוב גדול שימושה יותר מלימודה. כשאדם משמש איזה רב גדול, תלמיד חכם, אז יש לו זכות יותר גדולה מאחד שרק למד כל הזמן תורה. שלמד ושימש זה יותר טוב מרק למד. אז יש כאלה חושבים, מה זה שימש? עמד בדלת, היה גבאי. כל אחד רצה לבוא לתת קוויטה לרבה, אז הוא עמד שם בדלת, והחליט, את נכנסת, אתה נכנס, אתה לא נכנס, אתה תבוא מחר, וככה נתנו לו, והוא ראה מה חשוב, וככה עשה שם סדר, סדרן. זה שום דבר, מה זה? זה כל אחד נותנים לו $10 לשעה, הוא יכול לעשות את זה, מה יש בזה? מה זה שימש? שימש, הוא היה כל הזמן צמוד לרב שלו, בזמן שהרב נתן פסקי הלכה במשך השנים, כל הזמן לייב, חי, לאנשים. ואז הוא ראה שיש הבדל בין להיות בוקסמארט, לדעת את כל ההלכות, שולחן ארוך בעל פה, לבין לדעת להגיד לאנשים מה לעשות. לא תמיד זה אותו דבר. למשל, אני אתן לכם דוגמה. חכם בן ציון אבא שאול, עליו השלום, שהיה גדול עולם, וגם המקובל הכי גדול בעולם הוא גם היה, מלבד שהיה גדול הדור, אז באו אליו שני תלמידים בהפרש של 5 דקות. אחד שאל אותו, כבוד הרב, אנחנו עכשיו ברמב״ם, שהרמב״ם אומר, היעלה על הדעת שאדם יבזבז את לילותיו בשינה, לא ניתנו הלילות אלא ללמוד תורה, כן? כל הלומד תורה, חוט של חסד על משוך עליו, זה דברים ברורים. מצד שני, הרמב״ם אומר שאדם צריך לישון לפחות 6 שעות שינה בלילה, ואם הוא קצת חלש 7 שעות, ואם הוא זקן או חלש לגמרי 8 שעות. זאת אומרת, בין 6 ל-8 שעות, הרמב״ם אומר, מבחינת עצה לבריאות. אז אומר לו, אז שואלים את הרב, מה זה, אז מה עושים? ישנים 6-7 שעות? או שעד רבה כל הלילה להישאר ללמוד? אז מה התשובה? התשובה תלוי מי האדם. יש אנשים חלילה שיבזבזו את הלילות שלהם בשינה. צריכים יום ולילה להיות עמלים בתורה. ויש אנשים שהם אנשים רגילים. הם לומדים אמנם, אבל הם חייבים לישון. אם לא ישנים, הם לא יכולים ללמוד במשך היום. באו עכשיו 2 לרב בן ציון אבא שאול. אחד אומר לו, כבוד הרב, תראה את הרמב״ם הזה. איך אני הולך לישון בלילה? אני רק לומד בשעות היום. אומר לו, אתה צודק. ממחר תתחיל ללמוד לילות. תעשה משמר. סדר לילה, תלמד. מה הפירוש? ישן 2-3 בבוקר קצת וזהו. אבל כל הלילה יישאר ער. מיד אחרי זה התקנה בו חברו. בא החבר לרב בן ציון אבא שאול, אומר לו, כבוד הרב, אני כבר הרבה שנים לומד. אני רוצה ללמוד לילה. אומר, מסתכל, אומר לו, אתה לא, אתה חייב לישון בלילה. זה מה שיפה בתלמיד חכם גדול. לדעת להגיד משהו למישהו לפי מה שמתאים לו, שורש נשמתו. לא רק זוכר ספרים בעל פה ויודע לדקלם הלכות. יש אדם שעכשיו הוא בא אליך ואתה תגיד לו הלכה למשל, למשל חלב ישראל תגיד לו. זה דבר הכי טיפשי שיכול להיות בעולם, אתה לא יכול להגיד לו כזה דבר. קודם כל דבר איתו על שבת, דבר איתו על תפילין, דבר איתו על איסורי זנות שהוא עושה. איסורי קראת יום ולילה. אחרי שתביא אותו למדרגה של בן אדם, יש זמן לדבר איתו על קמח ישן ועל חלב ישראל ועל כל מיני הידורים למיניהם, דברים שיש מתירים ויש אוסרים, אבל כולם מבינים שזה לא יסרי כרת. אתה צריך, איך אומרים, לגשת קודם כל לשורש הבעיה של אותו אחד. אם אתה תנחית עליו אוסף של איסורים וגזרות וכל מיני החמרות, מה יקרה לאדם הזה? האדם הזה אחרי 3-4 ימים יברח, לא רוצה לשמוע מהתורה. זה עינוי, זה סיוט. אני למשל, לפני הרבה שנים, עוד לא היה לי את הניסיון שיש לי היום, ונפל בחלקי איזה אחד, שהיה איזה יהודי שהרוויח בערך איזה 60 מיליון דולר בתוך תקופה של 50 שנה, התעשר מאוד, הוא היה בן 30 בערך אז, קנה לעצמו בית של איזה 10 מיליון דולר, נסע במכונית של איזה 250 אלף דולר, והיה, איך אומרים, חשב שהוא בסרט. ויום אחד הוא בא לשיעור שלי בטעות גם, מישהו הביא אותו לאיזה דינר, ואני אמרתי לו, תבוא להרצאה, הוא בא להרצאה, ויצאו לו העיניים באותו לילה. הייתה לו נשמה רצינית לאותו אדם, והוא ממש, ממש, איך אומרים, הנשמה שלו יצאה לחיים. הוא בא אליי בסוף ההרצאה, אומר, הפעם הראשונה בחיים שלו שומע שיעור תורה 2 שעות, פעם ראשונה. ואני גם שיניתי הרבה את ההרצאה בשביל הרמה שלו, כדי לעורר אותו לעשות תשובה.
בסוף ההרצאה הוא בא, אומר לי, אני חייב לעשות משהו בשבילך. אמרתי לו, לא, מה פתאום, שום דבר. אומר לי, לא, לא, אתה מעליב אותי. הרצאה אחת, תראו כמה הבן אדם נדלק. אמרתי לו, אני בשבילי לא צריך שתעשה כלום, יש לי ישיבה, תעזור לישיבה. אומר לי, כמה עולה לך להחזיק את הישיבה? אז הישיבה הייתה קטנה. אמרתי לו, 54 אלף דולר בשנה. זה כל העלויות. על המקום, אמר, אני מחסה את כל השנה. במקום, בשעתיים שיעור תורה ראשון. התחלתי לאט לאט לקרב אותו, נהיה שומר שבת, תפילין, כל מה שצריך. תראו איזה סיפור. בסוף התחלתי להגיד לו, אתה יוצא מהשירותים, למה אתה לא מברך וזה. בסוף קרה שהבן אדם הזה עזב את הכל. עזב את הכל, חזר להיות כמו גוי. שאלתי אותו בסוף, תגיד לי, למה עזבת את הכל? הוא אומר לי, ראיתי שזה לא נגמר. שבת כבר אני שומר, זה אני שומר, זה אני, פתאום אתה אומר לי, אשר יצר, 20 פעמים ביום אני צריך לברך, לרחוץ את הידיים, זה לא בשבילי. אם היה לי את הניסיון של היום, לא הייתי עושה את הטעות הזאת. הייתי קודם כל מחכה שנתיים שלוש, הבן אדם הזה יהיה חזק ורציני בדברים שהם חיים ומוות, חיי נצח, ואחר כך ממילא זה כבר היה בא, כי עוד הוא לא היה בשביל המדרגה הזאת. זה נקרא אדם שלא שימש. אם היה לי את הניסיון שהיה לי היום, אז הייתי יודע מה להגיד, מה לא להגיד. אז באותו זמן, זה היה לפני קרוב לעשר שנים המעשה הזה. בקיצור, אתם מבינים את הנקודה, זה הגדלות של שימש. אני, הבן דודה שלי, היה צמוד 12 שנה לרב בן ציון אבא שאול. כל מצב ומצב, הוא יודע מה הרב היה אומר לאנשים. היה יודע בדיוק לאיזה אנשים, מה אמרו, אז יש לו ניסיון, זה נקרא שימש. לא שימש, הסיע אותו במכונית. זה יפה, זה משרת של תלמיד חכם, יש לו זכויות, כן, אבל מה זה שייך ללימוד תורה עכשיו? כן, זה שהוא עומד בחוץ והוא סדרן, או שהוא שוטף את בית המדרש. זה לא נקרא שימש, זה הרבה חושבים ששימש, זה הכוונה, נתן כסף, הסיע, אני יודע מה, עשה כל מיני דברים במשרד בשבילו, זה לא נקרא שימש. שימש, הכוונה היה צמוד אליו בזמן שהוא מורה הלכה לאנשים, ולמד ממנו כדי שהוא יוכל להמשיך להיות אחד ממורי ההלכה.